שלום, נדבר על חנוכה היום, ודווקא על הממד הנשי של חנוכה. כי באמת כתוב שיש שלוש הלכות לפחות שמדגישות את הצד המיוחד של נשים בחנוכה. למשל, ההלכה הראשונה שכולם מכירים, זה שלגברים מותר לעשות מלאכה בזמן שהנרות דולקות, אבל נשים לא. נשים לא עושות מלאכה, לא יכולות לשטוף כלים באמצע שהנרות דולקות, לפחות לא בחצי שעה הראשונה. למה יש להם ייחוד בנושא הזה? אבל למשל, מה שכותב הבן איש חי, שמאוד חשוב שנשים בחנוכה, בזמן שמדליקים את הנרות, תלבשנה את הבגדים היפים שלהם, ואם יש להם תכשיטים מזהב, שילבשו אותם בזמן הדלקת נרות. למה זה כל כך חשוב דווקא שכותב שיש עילוי לבחינה הרוחנית שלהם בזמן הדלקת נרות בחנוכה. דבר שלישי, שוודאי כולנו מכירים, זה ההלכה שאומרת שאין מצווה לאכול סופגניות בחנוכה, כמו שרבים טועים לאכול סופגניות עם ריבה וכדומה, אבל יש מצווה לאכול מאכלי חלב, כדי להדגיש את הנקודה של ההתחלה של כל המרד. התחלה של כל המרד זה לא כמו שמופיע בספר מכבים, כמו שכולנו רגילים לגדול על זה. ההתחלה של המרד, מה שחכמנו אומרים, זה הייתה גזרה של היוונים, גזרה מטורפת שאין כדוגמתה, שהשפיע על העולם, על האנושות, במשך שנים ארוכות, שכל קלה שמתחתנת, צריכה להיות בלילה הראשון אצל המושל, הגמון. שזה אונס, אונס על פי חוק. לא אונס חוקי, אלא החוק מחייב אונס. לכל נערה שמתחתנת. איך היא מתחילה את החיים שלה? באיזה אכזריות, כן? וכל אחד מבין שאם זה החוק, והחוק מתיר לו לא מתיר לו, מחייב אותו. איזה הפקרות. מרשים לעצמם כל אנשי השררה, לא רק בליל החופה, כל פעם שמתחשק להם. הגמרא אומרת שזה היה המניע למרד של מתתיהו ובניו. זה היה המניע. שיהודית, אחותם, הבת של מתתיהו, התחתנה, ואומרים לה, גברת, זה המסלול. היא אומרת, מה, אתם השתגעתם? מה, אני צריכה ללכת אתם לא מבינים שזה תועבה? תביני, זה החוק, זה כל האימפריה היוונית, זה כל העולם. כל העולם הוא מתורבת, היוונים זה העם הכי מתורבת. אומרת, מה, זה העם המתורבת? איבדתם את הקריטריונים? מה, את באה להרער סדרי עולם? מה זה הסיסטרון? זה הסדרים שלנו, שקיבלנו מאבותינו? לא, אבל זה האימפריה היוונית, המתורבתת, ההלניסטית. זה תרבות, זה הנועל. מה, יש לזה סיבות, את לא מבינה, אולי את לא מבינה, אבל יש לזה סיבות טובות מאוד. אנשים חכמים חשבו על זה. מה, הפילוסופים של יוון לא חשבו? בטח חשבו, זה בטח טוב מאוד. שכנעו אותה, היא אומרת, זה לא משכנע, אני לא מסכימה. היא קראה את הבגדים שלה. אמרו לה, זה לא צנוע. אמרו לה, זה לא צנוע. מלכת להגמון, זה צנוע. ואז הם התעשתו. אמרו לה, את צודקת. אז מה עושים? אז אמרו להם, אני אלך למלך, להגמון, למושל, זה במקרה הזה, כן? אבל בהזדמנות זאת אני אראות לו את הראש. וכך היא עשתה. הלכת להגמון. והוא רגיל שכולם קנועים אליו, לא ציפה, לא נזהר, כמו נאמר, לא נזהר. והיא עשתה, מה, אני כבר בא, לפחות נעשה נביא עוגות, נביא שוקו, נביא זה, הביאה מאכלי חלב. והוא אמר, למה לא? גם אני אוכל וגם אני ענה. ואוכל, ותוך כדי שהוא ככה, הוא היה בחוסר ערנות. הוציא הסכין, הוא רדל את הראש.
צריך להיות אומץ בשביל זה. אין ספק. סתם את הראש בתוך שקית חד פעמית, או אולי משהו אחר, יצאת משם, ואומרות לאחים שלה, זהו, אין ברירה עכשיו. עוד כמה זמן מישהו יזהה שהמושל הוא בלי ראש. זה הזמן שלכם. ואז הם מתארגנים, ומתחיל המרד. זה הסיפור שבגמרא מופיע, ובספר הפוסקים מופיע, המרד מתחיל מהנקודה הזאת. מרד, כל הסיפור, חנוכה מתחיל מהנקודות, לכן חכמנו קבעו כמה וכמה הלכות שהזכרנו אותם עכשיו, שהן מאוד חשובות. אני לא יודע אם אנחנו יכולים רק לשער את גודל גודל הקלקול שהיה בקודם חנוכה. רק נחשוב על זה. תחשבו, יש אימפריה עולמית, שהיא מכתיבת התרבות העולמית. כי אחרי יוון באה רומא. רומא התייחסה באותה צורה. ואחרי רומא באו מלכי אירופה. אז נכון שלאט לאט הדבר הזה דאח, אבל בתרבות העולמית יש הרבה אזכורים למה שקראו בספרי ההיסטוריה, זכות הלילה הראשון. כך קראו לזה. זכות הלילה, יש לזה קונצרט של מוצרט, יש לזה ציורים, יש לזה מחזות, יש לזה, בתרבות האירופאית יש לזה הרבה אזכורים. למה שקראו זכות הלילה הראשון, שאצלנו זה נחתך ונגדע בחנוכה. חנוכה זה מאבק לשינוי התרבות העולמית. תרבות נצלנית, דורסנית, תמאה. תמאה בחזות של קדמה, בחזות של פילוסופיה, בחזות של מילים יפות, הגות, מחשבה, בניינים מפוארים, ציורים יפים, מוזיקה יפה, כל מיני דברים שהם מחפים בחוץ על התואבות המוסריות הפנימיות. זה תרבות יוון. תרבות יוון, מבחינה מוסרית, זה תרבות הכי לא מוסרית שיש. הכי לא מוסרית, הכי מתקדמת מבחינת הקדמה והחוכמה והפילוסופיה ובנו כבישים ובנו גשרים ובנו מרחצאות וטכנולוגיה. מבחינה טכנולוגית היא אולי מאוד מוסרית, מאוד מתקדמת, מבחינה מוסרית היא הכי לא מוסרית שיש. הכי לא מוסרית שיש, אני אספר לכם דבר שבעיניי היה הפתעה, לא ידעתי אותו. אבל אחרי שפעם אחת למדתי אותו, מצאתי לו הרבה מאוד אזכורים. יש איזה ספר אחד שכתב אותו חוקר בשם קן ספירו. ובספר הזה הוא כותב, השפעת היהדות על תרבות העולם. זה שם הספר. הוא אומר, אתם לא מבינים מה זה תרבות היוונית. מביאים אריסטו, ציטוט. אריסטו, גדול הפילוסופים של יוון, יותר מאריסטו. אריסטו כותב שמוסרי ונכון שהורים לא חייבים לגדל את הילד שלהם. נדע עם ילד, הם לא רוצים אותו. למה לא רוצים אותו? לא יודע. בת, מי רוצה בת? לא רוצים בת. או בעל מום אחר, כן? ההורים לא רוצים חיים ביניהם, מוסרי ביותר, לא לחייב את ההורים לגדל לילד שהם לא רוצים, ומה הם היו עושים אותו? קוברים אותו חי. זהו. נשמע מטורף, נכון? עזוי. אבל זה גדול הפילוסופים הגדולים בעולם, כותב שזה מוסרי. מה, אתה יכול לחייב הורים לגדל לילד שהם לא רוצים? לא רוצים בת. רוצים רק בנים. מה בנות שוות? בנים, יודעים לי לכם. יש שם איזה, באותו ספר, רישום אוכלוסין מאיזה עיר
ביוון, בתקופה ההיא, שאם אני זוכר נכון את המספר היה שם, היחס בין בנים לבנות היה רבע בנות, בנים פי ארבע מבנות. עכשיו, כמה שבדרך כלל בעולם זה נולד חצי חצי, המשמעות היא שאם בנים פי ארבע מבנות, זאת אומרת ששלושת ארבע מבנות הרגו. תרגו. מה הרגו? לא הרגו, כאילו ממש הרגו. הרגו, כן, בעדינות, אבל הרגו. זה הייתה התרבות. זה הייתה המוסריות. המוסריות הייתה שמקווה שאתה מדינה, אתה צולב את האנשים שלה. שמקווה שאתה מדינה, אתה אונס את האנשים שלה. שמקווה שאתה מדינה, אתה שוחט את כולם, זה המוסרי. שאתה יכול לשעבד עמים שלמים. זה המוסרי, שאתה יכול לשלוח אנשים להילחם מול עריות באצטדיון, וכולם מוחאים כפיים, וזה המוסרי. למה זה לא מוסרי? למה זה לא מוסרי? האנשים רוצים לשמוח, זה מוסרי. נשלח מישהו, נשים אותו באצטדיון, נביא כמה בעלי חיים שיטרפו אותו, כולם ייהנו, ימחאו כפיים. הנה, ניהלנו מדינה בצורה, מי אמר שזה לא מוסרי? זה הייתה המוסריות של יוון. יוון זה עם לא מוסרי. רומא זה עם לא מוסרי. עם לא מוסרי. עם שבתיאור הקרבות של רומא, כן? הם מתארים בעצמם איך הם הבטיחו והפרו הבטחות וכולי, כאילו. בלי שום, בלי מצמוץ בכלל. בלי למצמץ. וזה העם שקבע את התרבות העולמית. המלחמה שהייתה בזמן מתתיהו ובניו, הייתה מלחמה על התרבות העולמית. אם אתה מסתכל היום על התרבות העולמית, מי ניצח? בוא נבדוק מי ניצח. האם העולם היום אלילי או לא? מה? כן או לא? כן או לא? לא. האם בעולם מישהו יכול לחקוק חוק כזה שבא ואומר שמותר למשה לאנוס את מי שבא לו? את הקלות ביום חתונתם? יש דבר כזה בגלובוס מהקוטב הצפוני עד הקוטב הדרומי? יש דבר כזה? ואם מישהו יבוא יגיד אני רוצה לחקוק חוק כזה, מה יעשו לו? מה זה זה? הוא לא ישרוד 20 שניות, נכון? העולם מקצה לקצה אומר, זה משוגע, זה משוגע. מה, אתה השתגעת? אין דבר כזה. מישהו יגיד, אני רוצה להביא אנשים לשים אותם באצטדיון שיטרפו אותם בעלי חיים, מה יגידו לו? משוגע. זה אפילו לא לדיון, נכון? מוסכם? זאת אומרת, התרבות שלהם היום אפילו לא לדיון, היא הזויה. אני רוצה לקבור ילדים שהם חיים. יש דבר כזה מקום בעולם שיסכימו? אני לא רוצה, מה, אתה תכריח אותי גדול? לא רוצה גדול, מה, צריך להכיל אותו, להעניק אותו, שלא, להחליף לו, לחתל אותו, לא רוצה. לא בא לי, תכריח אותי. אין דבר כזה. ממזרח שם יחד מבואו, לא קיים דבר כזה. התרבות יהודית ניצחה. למרות שהסיכוי שלה מבחוץ היה אפסי. מה הסיכוי שלה לנצח? עולם שלם, מי את? זה מאוד מזכיר את מרים. שבאה אחת, נערה, כאילו, מה את באה להרער על סדרי העולם? יש פה מלכות מצרים, אימפריה, מי את? תראי איזה פירמידות יפות. מי את שתצייצי בכלל? כולם אקדח. היא אומרת, יש לי אמת לומר. יש לי דבר אמיתי לומר. ואבא שלה אומר לה, וואו, את צודקת. את צודקת. מכאן מתחילה יציאת מצרים. מכך שהמילדות אומרות לפרעה, לא מתאים לנו מה שאתה אומר.
לא מתאים, לא שייך, לא מתאים, אנחנו לא מוכנים להרוג את הילדים, לא בא לנו, לא נראה לנו נכון, לא מוסרי, לא אמיתי. זה סכנת נפשות, להגיד את זה לפרעה, לאימפרטור, מה, אתה יכול לומר דבר כזה? אבל היכולת להיאבק היא הפכה עולם. קראתי פעם מחקר שאומר, מאוד פשוט. אבל תנסו רגע לחשוב בנקודת זמן של חנוכה. זה דבר פשוט, אבל זה מדהים לראות את זה. כמה אנשים בעולם האמינו באל אחד? באותה נקודת זמן של חנוכה. נוצרים לא היו, נכון? מוסלמים ודאי לא היו, נכון? בתוך העם היהודי, הרוב היה מתייוון, כן? האליטות היו מתייוונות, העשירון העליון היה מתייוון, נכון? מספר האנשים שהאמינו באל אחד בעולם היה מועט, רובם הגדול היה בתוך המערות. זאת אומרת, נדון לכליה. הגמרא אומרת שכל אלה שהיו בתוך המערות, בדור הזה של מתתיהו בניו, מה קרה איתם? מה קרה עם אלה שהיו בתוך המערות? הגמרא אומרת שהיו הורגים זה את זה מרוב פחד ולחץ ודוחק ויותר ממה שהיו הורגים בהם אויבים. לכן הגמרא אומרת שיש הלכה שאסור ללכת בשבת עם סלדן מסומר. למה? סנדל מסומר. סנדל שיש לו מסמרים. למה? הגמרא אומרת, שלוש סיבות. אבל הסיפור הראשון אומרת שיהודים ברחו למערה, התחבאו במערה, פחדו שאנשים יצאו. למה שאם מישהו יצא מהמערה, אולי יתפסו אותו ויספר. ומישהו לבש סנדל מסומר, הכלבש אותו הפוך. אנחנו היום בנעליים לא יכולים לבש אותו הפוך, אבל סנדלים אפשר לבש הפוך. הוא נכנס למערה ונראה כאילו הוא יצא מהמערה. ונוצרה בעלה במערה, אמרו, וואו, היוונים באים, היוונים באים. ואנשים ברחו לתוך המערה, אבל לתוך המערה אי אפשר לברוח, כידוע. והרגו זה את זה יותר ממה שהרגו בהם אויבים. זה סיפור אחד. סיפור שני, הגמרא מספרת שהיו בתוך המערה, ומישהו, כנראה יווני, הלך עם סנדל מסומר מעל המערה, שמעו אותו ונבלו והרגו את זה את זה יותר ממה שהרגו בהם אויבים. בסיפור שלישי בגמרא יש שהיו יושבים בבית כנסת ומישהו הלך אחרי בית כנסת ופחדו וכו'. והגמרא בירושלמי אומרת שכל כך פחד היה מהסנדל המסומר הזה שאישה מעוברת שהייתה רואה סנדל מסומר הייתה מפילה מרוב פחד. זאת אומרת היהודים כן? היהודים נכנסו למין מערבולת פחדים כזאת, הגיונית במצב הזה, כן? אבל שום נס לא נעשה להם. לא ניסים, לא גבורות, לא נפלאות, לא תשועות, לא נחמות, כלום. מה קרה להם? כלום. למה לא, למה אלוקים לא עזר להם? הם ברחו על המערות בשביל לשמור שבת ולשמור ברית מילה ולאכול כשר. למה אלוקים לא עזר להם? למה אלוקים עזר להם את יתיהו בניו ולא עזר להם? תודור, אותם אנשים. תודה. אז מה, למה? מה? לא, ממש לא. הפוך. אנחנו לא צריכים להתחבא. זה התשובה. אנחנו לא אומרים להתחבות. יש גזירה, אל תברח. תעבוד בתחכום, בשכל, באומץ, בגבורה, תלחם. אתה נלחם, אלוקים עוזר לך. אתה בורח, אלוקים לא עוזר לך. זה בדיוק הסיפור. רוב עם ישראל היה במציאות של או בריחה, או מתייוון. ממש מעטים. עשרת הרבים מיד מעטים, מתתיהו בניו היו מעטים, אבל המעטים האלה הופכים את עם ישראל. למה? מכיוון שאחר כך, מה שקורה זה שכשהם מנצחים, אז בהתחלה זה משפחה אחת,
13 אנשים. אבל לאט לאט מצטרפים אליהם עוד ועוד אנשים, יוצאים מהמערות ובאים אליהם, מתייבנים, חוזרים בתשובה ובאים אליהם. ולאט לאט הצבא של מתתיהו בניו, יהודה ויונתן וכולי ושמעון מתחזק, הופך להיות מעצמה. נכון? זה... ובסוף גם העולם משתנה. זאת אומרת, חנוכה זה נקודת מהפך עולמית. ממשפחה אחת, עם ישראל, מעם ישראל, לאט לאט העולם זונח את הנצרות וזונח את כל הערכים היווניים ההלניסטיים שהזכרנו עכשיו, והכל מתחיל מאיפה? יהודית. זה הסיפור. הסיפור של אדם, של אישה שלא מפחדת לומר את האמת. מוכנה ללחם על זה. ובסופו של דבר, האמת הזאת יוצרת גל, גל הדף כזה, שאנחנו במרחק של 2500 שנה יכולים לומר, וואלה, זה הפך את העולם. זה הפך את העולם, העולם כולו השתנה. ברור שזה, היא לא היחידה. אבל זה עולם משתנה. וזה מתחיל מהנקודה הזאת דווקא. שגם היום העולם עוד יש לו קצת נגיעות בה. אבל מה שאנחנו מכירים היום בעולם על הנגיעות של התחום הזה, היא אפסית. זה עדיין הד, קצת הד, ממה שהיה בזמן הגזירה של היוונים. יש עוד היום בעולם ניצול כזה, נכון? יש היום בעולם עוד אונס, יש עוד בעולם היום הטרדות מיניות וכו'. יש, לצערנו יש, כן? זה עדיין, זה תומעת יוון. זה תומעת יוון. אז זה היה פראי בגדול, ובתהליך, כל פעם שאנחנו מדליקים נרות חנוכה, אנחנו מבערים את הקליפה הזאת. אתה כותב בני שכר, כל הדלקת נרות חנוכה מבארת את התומעה של יוון הזאת, תומעת העריות. כל הדלקת נרות חנוכה, האור של נרות חנוכה, הוא מתאר אותנו, הוא מתאר אותנו מהאלילות שלהם, הוא מתאר אותנו מהאכזריות שלהם, מהרשעות שלהם, מהמוסריות המעוותת שמצופה בקרמיקה. כן. כאילו, למה זה תומת הרעות זה מהם? כאילו, בסוף גם לנו יש יצרים. נכון. התומה יכולה, כאילו, גם גם שלנו. יצרים לא דבר רע. יצר זה לא דבר רע. נכון. הבית נבנה מהיצר. אבל זה נקרא יצר טוב. אבל לקחת את היצר הזה ולהפוך אותו לחוק עולמי, שאומר שכל קלה שמתחתנת תהיה אצל ההגמון בלילה הראשון, זה אונס. מטורף. אכזרי. שכל אחד מבין שזה לא נגמר באותו לילה. אם המושל מותר לו, אז למה שלא מותר לו גם חודש אחר כך אם בא לו? מי יעצור אותו? מי יגיד לו לא? כן, אבל זה לא התחיל אצל יוון. לא, אבל יוון עשו את זה חוק. היוונים עשו מזה חוק עולמי. הם היו אימפריה עולמית. עפו את זה חוק עולמי. שיש לו שיריים 1,000 שנים אחר כך. 1,000 שנים אחר כך עוד זה נמצא בתרבות העולמית, עוד קיים המושג הזה. יש עוד קיים. יש ספר של בשביס זינגר, היה חתן פרס נובל. הוא מתאר את פולין שלפני מלחמת העולם הראשונה. הוא אומר, עוד היו כפרים בפולין שככה נהגו. אנחנו לא מדברים לפני 2,000 שנה. 150 שנה. עוד היו מקומות שאמרו, זה מסורת אבותינו. מול זה, באה היהדות, באה חנוכה להילחם בזה. לא ניתן. אז יש יצר בעולם, שאלה מה אתה עושה איתו. אתה נלחם בו, אתה נותן לגיטימציה, אתה הופך אותו לחוק. יוון אמרו, וואלה, למה לא? בוא נהפוך את זה לחוק. בוא נהפוך את התאווה הזאת. אף אחד לא מסכים שעשו את זה לבת שלו, כן?
אבל לאחרים ינוצל אותם. הפך גמור לבאהבת לרחק כמוך. בוא נאמר, חשוב מאוד שאני יודע שזה התיאור של חנוכה בידי חז'ל. התיאור של חנוכה הוא מופיע גם בעולם הנוצרי. מה שאנחנו מכירים, ספר חשמונאים, הוא לא הגיע, מאיפה הספר חשמונאים מגיע? זה ספר שאנחנו, יש לנו אותו היום בעברית, הוא בתרגום מיוונית. זאת אומרת, הוא עבר עיבוד אצלהם. הוא לא המקור. המקור שלנו זה הגמרא. אנחנו לוקטים כל מיני מידעים מספר חשמונאים, שזה ספר יפה וחשוב, כן? אבל אין לו, הוא לא ספר שנחשב, יש לו קדושה. למה אין לו קדושה? מכיוון שהוא לא, הוא ספר שלא לא עבר אצלנו במסורת. הוא ספר שתורגם בידינו מיוונית, כנראה מאומות העולם, והם מתארים את הסיפור הזה בעיניים שלהם, לא בעיניים שלנו. בעיניים שלנו, הסיפור זה יהודית. בעיניים שלנו, המצווה היא להדגיש את הנקודה הזאת. חכמנו, כשהם תארים את ההיסטוריה, אומרים, זה המפתח לסיפור. המפתח זה יהודית. ולא הסיפור שכולנו מתארים, הם מספרים בגן, הם מספרים בבית ספר, וכתובים בכל המקומות, וזה בסדר גמור. לא שהוא לא נכון. השאלה, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה, אתה צריך איזשהו מה שנקרא היסטוריה סופיה. המשמעות של ההיסטוריה. איפה נקודת ההתחלה? נקודת ההתחלה זה שבא מושי למודיעין ובונה מזבח ואומר תקריבו חזיר ובא מתתיהו והורג אותו, כמו שמתואר בספר המכבים. זה מפתח הסיפור? בעיני היוונים, כן. בעיני היוונים, בעיני הנוצרים, כן, זה הסיפור. אבל זה לא נכון. זה לא הסיפור. הסיפור של יהודית. זה המפתח. ולכן יש הלכות שנועדו לשמר ולקבע בדעתנו את הסיפור הזה. לפעמים אנחנו שוכחים אותם, לכן אנחנו מזכירים אותם עכשיו. זה הסיפור. למה זה חשוב לספר את הסיפור הזה? כי הסיפור הזה נמצא בתוך כל אחת. הכוח הזה נמצא בתוך כל אחת מאיתנו. כל איש הזה נמצא בתוכה הכוח הזה. רק צריך להאמין בו, ותת לו כוח, תת לו עוצמה. הוא קיים. תראו איך זה עובד. תראו איך זה עובד פה, תראו איך זה עובד אצל רחל אשת עקיבא, רבי עקיבא. זה עובד? אישה אחת, שהולכת עם מאמינה במשהו, הולכת עליו בכל הכוח, מפנה את ההיסטוריה. העולמית. עכשיו חנוכה שלכם יהיה אחר. איך תבטאו את חנוכה עכשיו? תזכירו את ההלכה. אומר הבן איש חי, נשים בחנוכה צריכות ללבוש תכשיטי זהב בזמן הדלקת נרות. ללבוש את הבגדים הכי יפים שלהם. יש תשובה שכותב אותה הרב שלמה זלמן אוירבך, הרב שלמה אומר, גברים אומרים הלל, נכון? בחנוכה. נשים, הלוואי, יבואו לו, יקומו בנץ, תפעלו גם כן, יגידו גם הלל. אבל אם לא קמות הבוקר, איפה הם מקיימות את המצווה של לקיים את חנוכה בהלל ובהודעה? אז כותב הרב אוירבך, אומר, כשהן באות להדלקת נרות, ושרים הנרות הללו, כן? והן לבושות בהתאם. זה ביטוי שלהם להלל הקדוש ברוך הוא. וזה יוצאות ידי חובת הלל. כמובן, עדיף שיקומו, יתפללו בבוקר ויגידו הלל, כמו שצריך. אבל אם לא, לפחות זה. זה הסיבה שאסור להם בזמן הדלקת נרות לעשות מלאכה. לפחות בחצי שעה הראשונה. למה אסור? מהסיבה הזאת. זה הסיבה. וכמו שאמרנו, זה הסיבה שבגללה ההלכה אומרת שמצווה לאכול בחנוכה מאכלי חלב, להזכיר את האירוע ההוא. חשוב להזכיר את האירוע ההוא כדי להבין מה הרגע הראשון שבו התחיל הסיפור. זהו. יהיה רצון שנזכה כולנו לזכור שחנוכה זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור שממשיך. סיפור של
עשרת הגיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, זה קרה פה בצפת. רשעים ביד צדיקים, זה קרה פה בצפת. לך עשית השם גדול וקדוש עולמך, זה קרה פה בצפת בתשלח. בדיוק הסיפור הזה, פה ניצחנו מעטים את הרבים, חלשים, את הגיבורים, צדיקים, את הרשעים. זה מה שהיה פה בצפת, זה מה שהיה בכל הארץ. זה בדיוק נס חנוכה. מה שקרה פה בתשח, ששת הימים, לא פחות נס מנס חנוכה. אנחנו לא שמים לב אולי למשמעות של ההד העולמי של מה שקרה פה, איך זה משנה את החשיבה העולמית, אבל אתן לכם דוגמה אחת להבין איך זה משנה את החשיבה העולמית, וזה היה החותמת של השיעור. מי מלחמת ששת הימים? עד היום עזבו את הכנסייה הקתולית בערך מיליארד מאמינים. לחזור על המספר, מיליארד. מיליארד זה אלף מיליון. רק תעשו חשבון כמה זה כל שנה. תחלקו את זה ל-50, כמה זה יוצא? 200 מיליון בשנה? לא. כן? נכון? כמה זה ביום? אז זה חשבון כמה אנשים אמרו, האמירה של הכנסייה הקתולית, ממשיכת רומא, ממשיכת יוון, שהיהודים נועדו להיות בגלות כל ימי חייהם, כי הם לא האמינו בישו, והברית שאלוקים קראת עם האבות תתבטל, ולעם ישראל לא יהיה קיבוץ גלויות ולא וכו' וכו', ולא תיבנה ירושלים. זה האמירה של הכנסייה הקתולית, יש ברית חדשה, לא הברית הישנה. עד ששת הימים הם חיו בשלום. ששת הימים גרמה למיליארד אנשים בעולם לעזוב אותם, לעבור כנסייה אוונגליסטית שמאמינה בתקומת עם ישראל. זה מה, אתם מבינים את המשמעות? זה מהפך עולמי. מהפך עולמי. מיליארד אנשים החליפו דעתם. אנחנו... אה? לא. מיליארד נוצרים בעולם עברו מכנסייה אנטישמית לכנסייה אוהבת ישראל. למה זה קורה? איך זה קרה? זה קורה בעקבות העובדה שעם ישראל מנצח, כמו בחנוכה. חנוכה זה, מה שתיארנו מקודם, חנוכה יוצר מהפך עולמי. הוא לא יוצר רק מהפך בתוכנו. העולם משתנה, מעולם אלילי לעולם לא אלילי, מעולם מנצל לעולם לא מנצל, נכון? לעולם אכזר, לעולם אנושי. נכון? אז לא רק חנוכה עשה מהפך עולמי. גם תקומת היהודים בארץ ישראל עכשיו עושה מהפך עולמי. העולם אמונה בנצרות קתולית, שהיא נצרות שיש בה אין סוף כמרים פדופילים. כן? נצרות שיש בה אלילות. הקומר זה, האפיפיור הוא בן אלוהים. מנצרות שיש בה אנטישמיות. לנצרות, עדיין נצרות, בלי פדופילים, בלי עבודה זרה, בלי אנטישמיות. מיליארד אנשים בעולם מחטפים את דעתם. זה לא משמעותי? מאוד משמעותי, לא? זה מהפכה עולמית, זה מהפכה עולמית שמתרחשת, אנחנו לא ערים לה, כי אנחנו חיים פה. אנחנו לא רואים מה קורה ברומא, מה קורה בברזיל, מה קורה בארצות הברית. לא רואים מה קורה בכנסיות. זה לא, אבל מי שמסתכל מרחוק רואה את התהליך הזה. יש פה תהליך שקורה איתנו, ויש לו גלי הדף בכל האנושות, בכל העולם. כמו חנוכה. אנחנו היום חיים את נס חנוכה. ממשיכים את נס חנוכה. ולוואי שנמשיך אותו גם אנחנו בדור הבא. חזקו ואמצו.